כמה מודעות ברחבי אתר יד 2, עד כמה היו מוכנים להוריד במחיר? התחלנו באשקלון, בשכונת בן גוריון, שם דירת שלושה חדרים שווקה במיליון ו-200 אלף שקל. אני הורדתי את המחיר, למה? כי אני רוצה למכור, ואני רואה שבשוק אנשים פוחדים, לא יודע מה, קורונה שמורונה, הפסיקו להתקשר. עד עכשיו היינו מגיעים פה מאות אנשים. ב1.60 מיליון זה הכי נמוך שנוכל לרדת? כן. דירה ששווקה ב1.2 מיליון יורדת כעת ל1.60 מיליון. ירידה של 140,000 שקל, ניסינו לבדוק אם יצליח לנו גם בפתח תקווה, בשכונת כפר גנים היוקרתי, דירת חמישה חדרים שווקה ב2.8 מיליון. המחירים 2,650, ירדנו בצורה לא נורמלית, כי לפני 8 חודשים נתנו לי 2,800. אבל אמרו, המחירים ירד בחברה, ובגלל הקורונה יש פשוט אנשים מרוויחים את הכסף קצת יותר בבנק. נראה לך שאולי אפשר למפות פעם המחיר? אפשר, כן. ירידה של 150,000 שקל והבטחה להתגמשות נוספת עם מפגין רצינות. ממשיכים לנסות את מזלנו, עברנו לבת ים, שם דירת שלושה חדרים בשכונת רמת יוסף שווקה ב1,550,000 שקל, וכעת מבקשים עליה 1,420,000 שקל. המחיר שכתבתי סופי? אם תגלה עניין, אז אפשר טיפה להתגמש. עברנו קורונה, המחיר הראשוני היה יותר גבוה. משמעותית יותר, לא? כן. זה היה לדעתי כמעט 100,000 שקל יותר, לא? כן. למה החלטתם להוריד? בגלל הקורונה, שום סיבה אחרת. אנשים רוצים לחתום לעסקה, אף אחד לא יודע אם הקורונה או הסגר יחזור, ומגיעים מאוד מהר לעסקה. זו כולל גם התפשרות יותר מהירה במחיר, ואנחנו רואים עלייה באחוזי התפשרות. הערים שבהן נסגרו עסקאות מתחת למחיר המודעה, בפער הגדול ביותר הן תל אביב, אשקלון, פתח תקווה, חולון ובת ים. הופה, הנה דורון מעדכן אותי. היי, אדר, ירידת מחיר של 50,000 שקלים, בדירה שאהבת. אם אתם מחפשים דירה במחיר מותאם אישית, הנה שיתוף פעולה שיכול לעניין אתכם. אתר יד 2 והצ'טבוט החכם דורון חיפוש דירות משלבים כוחות. דורון, מה נשמע? מחפש דירת שלושה חדרים. הנה, כבר קיבלתי את הדירות הראשונות. דורון עוקב בשבילי אחרי המחירים, עוקב בשבילי אחרי הדירות. בקרוב מאוד דורון יתחיל להיות מושק בערים נוספות בארץ. חשוב לומר, עוד אין אינדיקציה לירידה במחירי הדירות, אבל בהחלט ניתן לראות התאוששות במספר העסקאות ובהתגמשות של המוכרים במחיר לעבר השלמת עסקה. לתשומת ליבם של מחפשי הדירות.